שלום לכולם, אני רוצה להראות לכם אסטרטגיה בשם אינסייד בר. אנחנו בגרף יומי של הסוויסי. אינסייד בר זה בעצם בר שמוכל בבר הקודם לו. לפני יומיים אנחנו רואים את הבר הזה בסגנון של ספינינג טופ. למחרת אנחנו מקבלים בר שמוכל בתוכו, ובעצם זה איזושהי הפוגה של השוק, ואנחנו מחפשים פריצה כלפי מעלה. הכיוון של השוק הוא כלפי מעלה. אינסייד בר זה בעצם איזשהו סוג של דשדוש. אנחנו בגרף יומי, אנחנו לא נראה בדיוק את הדשדוש הזה, אבל אם נרד לרזולוציות נמוכות יותר, אנחנו נוכל לראות את זה בצורה יפה. אז בואו נעבור לגרף של שעה ונראה איך הדשדוש נוצר. אוקיי, אנחנו בגרף של שעה, אנחנו יכולים לראות את הדשדוש שהתחיל לפני יומיים. איך אנחנו לוקחים את הטרייד הזה בעצם? פשוט מאוד בשבירה של הגבוה, איפה שהקו הירוק. סטופ לוס קצת כמה פיפסים מתחת לאינסייד בר. יש לנו פה סטופ לוס של 120 פיפס. הדבר היחידי שמדאיג אותי זה בחצות בעצם שהתחיל לנו הנר הזה, הייתה לנו כבר תנועה של 120 פיפס, שזו תנועה די יפה, אבל זו תנועה שלא משאירה הרבה בשר להמשך היום. בכל מקרה לקחתי את השבירה הזאת, מכיוון שבגרף יומי זה סטאפ שהוא לא כזה שכיח, אבל בכל מקרה רק ליתר ביטחון, ומכיוון שאנחנו כבר בסוף שבוע, מה שאני אעשה זה פשוט מאוד להזיז את הסטופ לוס לרמת הכניסה שלי, וככה בעצם אני מנטרל את הסיכון. אם תראו פה, שוב אני מזכיר, אנחנו בגרף של שעה, יש לנו פה את הנר הזה, יש לנו שני אינסייד בר בתוכו. לא ממש מומלץ אבל לקחת את הטרייד הזה, מכיוון שכמו שאמרתי כבר עברנו יותר מ-120 פיפס, ולפי דעתי הסיכוי הוא די נמוך בשבירה כזאת, אבל כעיקרון זוהי המשמעות של אינסייד בר. אינסייד בר זו אסטרטגיה שאפשר לראות אותה בכל טיים פריים, כמו שראיתם בגרף יומי. עכשיו ראינו את זה בלייב פה גם בגרף של שעה. בואו נראה איך זה נראה גם בגרף של רבע שעה, מטרייד שלא לקחתי מכיוון שהייתי יותר מדי עסוק בפריצה פה של הסוויסי, אבל בדיוק באותה שעה זה נוצר גם בלירה סטרלינג בגרף של רבע שעה. אז בואו נראה איך זה נראה. אוקיי, אנחנו בגרף של 15 דקות של הלירה סטרלינג מול הדולר. אחד הדברים הכי חשובים באינסייד בר זה בעצם לזהות איזושהי מגמה שקיימת, או עלייה או ירידה, דשדוש שממש לא סוחרים בעזרתו, בעזרת האסטרטגיה הזאת. ואם תראו בפתיחה של לונדון בשעה 10 היה לנו כבר מגמת ירידה, ורבע שעה אחרי זה אנחנו מקבלים פה את הבר הזה, שהוא לא ממש פטיש מכיוון שהגוף לא קטן מספיק, אבל שני הברים שבאים בעקבותיו בעצם מוכלים בתוכו. ואם הייתי צריך לקחת את האסטרטגיה הזאת, זה בעצם כמה פיפסים למטה בשבירה, והסטופ לוס קצת למעלה שוב. ואם אתם רואים הייתה אחרי זה תנועה יפה מאוד כלפי מטה, כרגע יש תיקון. כעיקרון יש לי איזושהי שיטת ניהול גם של הכסף וגם הזזת סטופ לוס, שאני לא ארחיב עליה כרגע, אני אעשה את זה בסרטון אחר, אבל ככה בעצם נכנסים לסטאפים באינסייד בר. שוב צריך לראות איזושהי מגמת ירידה או עלייה מוכחת, במיוחד זה יפה כשאנחנו תופסים את זה בתחילת המסחר כמו שקרה עכשיו. בכל מקרה לא לקחתי את הסטאפ הזה, כמו שאמרתי כבר הייתי עסוק בפריצה של הסוויסי.
זה בכל מקרה האסטרטגיה של אינסייד בר. אם למישהו יש איזושהי שאלה, אפשר לשלוח לי שאלות דרך המסרים בתפוז, ואני אפרסם את השאלה וכמובן גם את התשובה. שיהיה סוף שבוע נעים ושבת שלום.